מדבר על נושא שצריכים סמסטר שלם לדעתי, אבל פה אם הוא לא ישתפר בשנה הבאה אנחנו נמצא דרך לטפל גם בזה. אז בלי הרבה פורפליי אנחנו נתחיל ישר. אחד האתגרים הגדולים ביותר לדבר מול קבוצה הטרוגנית זה שצריך גם לדבר על הטכנולוגיה וגם על השימושים הקליניים, ואני יודע שחלק גדול מכם נתקל ב-MRI כמעט יום יום וחלק מכם בכלל לא נתקל ב-MRI, אז אני בכל זאת צריך לתת איזשהו בייסליין. אז אני אתחיל בסיקוונסס ובטכניקות השונות של MRI ואנחנו נעבור על זה מהר מהר, הכל כתוב בספר ואני מצפה שאתם תקראו את זה. חוץ מזה המצגת שתעלה לכם תכיל גם שקופיות שאני לא מראה שהן קצת יותר נכנסות לעניינים טכניים, אתם יכולים לעזר גם זה. אז יש לנו באופן עקרוני רצפים שנותנים לנו תמונות, רצפים זה sequences, רצפים שנותנים לנו תמונות של bright blood שהם רצפים של סינה לרוב או של העורקים הקורונריים, רצפים של black blood שזה רצפים שאנחנו קוראים להם haste או steer או T2 star, טכניקה של ההדרה, enhancement זה ההדרה, אנחנו מזריקים חומר ניגודי שהוא על בסיס של גדוליניום ובודקים first pass, early enhancement, late enhancement ו-MRA. יש לנו טכניקה שהיא כמו דופלר באקו שאנחנו בודקים זרימות וקוראים לה face contrast, ויש לנו טכניקה שקוראים לה tagging, ואני אחר כך אדבר גם על טכניקות קצת יותר מודרניות נוספות. אז הטכניקה הראשונה, הסיקוונס הראשון שאנחנו נדבר עליו זה bright blood. אנחנו רואים כאן תמונת short axis של החדר השמאלי במיד בחלק האמצעי שלו, אתם רואים שהדם הוא לבן לכן קוראים לזה bright blood, אוקיי, white blood, bright blood. זאת תמונה קלאסית של bright blood. אנחנו גם יכולים להשתמש בטכניקות האלה להדמיה של העץ הקורונרי עם או בלי גדוליניום, ניתן לעשות את זה גם ללא גדוליניום, ואנחנו יכולים לייצר תמונות MRA גם כן עם או בלי גדוליניום בעזרת הטכניקה הזאת של white blood. הנה אתם רואים דוגמה לקואקטציה של האורטה, מספר סוגים של קואקטציה של האורטה. אוקיי, הטכניקה השנייה שאנחנו, הסיקוונסס השניים שאנחנו נדבר עליהם הם סיקוונסס של black blood, אנחנו בעיקר משתמשים בהם כדי לעשות הדמיה של בצקת, הנה כאן אתם רואים הדמיה של בצקת, אתם רואים כאן את החץ שאני מראה עליו, אוקיי, שזה אזורים שהם בהירים יותר בהשוואה לטריטוריות האחרות של המיוקרדיום. השלישית שאנחנו מדברים עליה זה טכניקה של הזרקה של גדוליניום, אתם ראיתם שכאן כשאנחנו הזרקנו יש טריטוריה שלא מתמלאת, זה אזור של גידול, זו פיברואלסטומה ואתם יכולים לראות את זה, אנחנו מזריקים את החומר ומיד מתחילים לסרוק ורואים איך הוא ממלא את החללים, אנחנו משתמשים בזה בגידולים, אנחנו משתמשים בזה להדמיה של קרישי דם וכולי וכולי. אז זה first pass, הזרקה ומיד תוך כדי ההזרקה רכישה של התמונות לראות איך החומר מתפזר, אנחנו גם יכולים להשתמש בזה להדמיה של פרפוזיה של המיוקרדיום. טכניקה שנייה זה early gadolinium enhancement, אנחנו עושים סריקה של המיוקרדיום לפני ואחרי ההזרקה, אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שאם יש לנו היפרמיה בטריטוריות שהן היפרמיות תהיה לנו קליטה מוגברת של הגדוליניום בהשוואה לטריטוריות אחרות, אנחנו מחשבים את היחס ויכולים לקבל איזושהי הערכה לגבי זרימת הדם בטריטוריות האלה. הטכניקה הכי חשובה וזה משהו שלא יכול להיות שאתם תצאו מכאן בלי לדעת אותה זה late enhancement. late enhancement מתבססת על העיקרון שכשאנחנו מזריקים את הגדוליניום הוא נכנס מהר מאוד, תסתכלו על העקומה האדומה, הוא נכנס מהר מאוד לתוך הרקמות, שוטף אותם ועוזב אותם מהר מאוד. מאיפה הוא יוצא אחר כך? מהשתן. אם אנחנו נחכה קצת אנחנו נראה את הגדוליניום מתאסף בכליות. אוקיי, אז גדוליניום נכנס לכל הרקמות בגוף, הוא נכנס לאוזן שלי, הוא נכנס לעין שלי, הוא נכנס ללב שלי, הוא נכנס לכל רקמה בגוף, הוא נכנס מהר מאוד ועוזב מהר מאוד. אלא מה? אם הרקמה חולה, כמו בעקומה הסגולה כאן, ייקח לו זמן להיכנס, אבל גם הוא ייתקע ברקמה יותר זמן. כלומר, אם אנחנו נתעכב, לא נסרוק מהר מאוד, לא נסרוק כאן, אלא זה ציר הזמן, אלא נסרוק לצורך העניין 10 דקות אחרי הזרקת הגדוליניום, במקומות שהרקמה היא בריאה יהיה לנו גדוליניום? לא. אבל ברקמות שהרקמה היא חולה, אוקיי, באזורים שהרקמה היא חולה, הגדוליניום ייתקע, הוא יעבור entrapment, הוא ייחלה שם.
ושם אנחנו נראה אותו. גדולינים נצבע בלבן, הוא צובע את התמונה בלבן, וזה late enhancement. late, כי אנחנו מחכים 10 דקות, אוקיי? ההדרה מאוחרת. אז טריטוריות תקינות יהיו בצבע שחור, וטריטוריות לא תקינות יהיו בצבע לבן. אתם רואים כאן? שחור, לבן. שחור, לבן, אוקיי? אם היינו סורקים כאן, היינו רואים את זה? לא. אתם רואים? הקריאה היא שווה בשתי הטריטוריות, גם בחולה וגם בבריאה. אם היינו סורקים כאן, היינו רואים את זה? לא. הקריאה היא מאוד טובה ברקמה הבריאה, אבל כמעט ואין קריאה ברקמה החולה. צריך לחכות 10 דקות כדי, 10 דקות, תלוי בסוג של הגדולים, אבל צריך לחכות על מנת לראות את ההבדלים בין רקמה חולה לרקמה בריאה, ולכן קוראים לזה delayed enhancement. הטכניקה הזאת תוארה כבר, מתוארת כבר לפחות סדר גודל של, לא יודע, מ-1996, זה מאמר שהוא ממש מאמר, landmark, ואתם יכולים לראות במאמר הזה, בתמונות האלה, זה תמונות של אוטם, אישרו אוטם סטמי בכלבים. אתם יכולים לראות כאן את הלב שלהם, כאן זה ההיסטופתולוגיה, ותראו את ההדרה המאוחרת. היא ממש אחד לאחד כמעט עם ההיסטופתולוגיה. למה היא קצת שונה? שונה בגלל הריגור מורטיס, היא שונה בגלל, כאן זה ריגור מורטיס והלב הוא קצת מתכווץ אחרי זה, וכאן זה בא עדיין כשהכלב, לפני שהקריבו את הכלבים, אבל אתם ממש יכולים לראות את הקורלציה בין האוטמים, כמעט אחד לאחד, בין ה-MRI לבין האוטם ההיסטופתולוגי. כלומר, הבדיקה הזאת מדייקת מאוד בהדמיה של הרקמה החולה. להאדרה מאוחרת יש מספר רב של תבניות, שאפשר לחלק אותן בגדול לאיסכמית ולא איסכמית. התבנית האיסכמית תמיד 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 תערב את הסאב-אנדוקרדיום, בין אם היא תהיה רק סאב-אנדוקרדיאלית או שהיא תהיה טרנס-מורלית, ותמיד תמיד תמיד תעקוב אחרי המהלך של העורק הקורונרי. אז צריכים להתקיים שני תנאים בשביל שנגיד שמדובר בתבנית סאב-אנדוקרדיאלית, סליחה, בתבנית איסכמית. האחד, סאב-אנדוקרדיום מעורב, סאב-אנדוקרדיאל או טרנס-מיורל, בכל מקרה סאב-אנדוקרדיאל מעורב, ומהלך של עורק קורונרי. והדבר השני, והתבניות השניות שיש לנו, הן נון-איסכמיות, וכאן זה יכול להיות all over the place. יכול להיות mid-wall, הנה כמו שאתם רואים כאן, יכול להיות סאב-אנדוקרדיאל, אבל כזאת שלא עוקבת מהלך של עורק קורונרי, יכול להיות אפיקרדיאלי, יכול להיות סאב-אנדוקרדיאל גלובל, איזה עורק קורונרי הוא עושה לנו תבנית גלובלית? אף עורק קורונרי לא עושה את זה. יכול להיות טרנס-מיורל, אבל עם פאצ'ים, כן, זה וזה. כאן זה לכאורה היינו יכולים לחשוב שזה אולי אוטם, אבל ברגע שאתה רואה גם טריטוריות נוספות שהן לא מתנהגות ככה, אתה יודע שזה לא יכול להיות אוטם וכולי וכולי וכולי. אבל כאן זה יכול להיות כמעט בכל דבר, ויכולה להיות גם חפיפה בין מחלות שונות והתבניות שלהן. אוקיי, face contrast. Face contrast זה בעצם השיטה שלנו לבדוק, זרימות על פני עורקים. אנחנו מזהים את הטריטוריה שבה אנחנו בודקים זרימה, ואנחנו מניחים עליה את הסיקוונס ומודדים את הזרימות, ואתם רואים אנחנו ממש יכולים לקבל עקומות, ובמקרה הזה עשינו את זה פעם אחת על האורטה ופעם אחת על ה-MPA, ואנחנו יכולים לחשב נגיד QPQS, אוקיי? אז זה face contrast, וזו טכניקה שאנחנו משתמשים בה הרבה מאוד. Tagging זה עוד שיטה שבה אנחנו מניחים מעין רשת או קווים על המיוקרדיום, ואז אנחנו רואים את התנועתיות של המיוקרדיום. השיטה הזאת בעיקר אנחנו משתמשים בה כדי להדגים פריקרדיטיס, הידבקויות בין המיוקרדיום לפריקרד. יש היום שיטות קצת יותר אלגנטיות, אבל עדיין השיטה הזאת בשימוש בעיקר באינדיקציה הזאת. כמה טכניקות חדשות, הראשונה זה 4D flow. בפייס קונטרסט אנחנו צריכים לזהות קודם כל את העורק, קודם כל את העורק ואז, או את הטריטוריה שבה אנחנו רוצים לבדוק את הזרימה, זה יכול להיות עורק, זה יכול להיות מסתם, זה יכול להיות VSD וכולי, ואז אנחנו עושים את הזרימות, ואז אנחנו בודקים את ה-face contrast ואת מהירות הזרימה על אותה הטריטוריה. ב-4D flow אנחנו רוכשים תמונות בארבעה מימדים, כלומר אנחנו רוכשים תמונות, אתם רואים, של כל העץ הווסקולרי, ועם מימד הזמן, בואו נראה אם זה יעבוד כאן, כן, הרשת עובדת, אז נראה, ואתם רואים שיש לנו בעצם תמונה, זה עובד בקושי, דרדלה, לא נורא, אבל אתם רואים שבעצם יש לנו תמונה
ארבעה מימדית של של הזרימות בתוך הלב או בכלי הדם שמקיפים אותו, ואז אופליין אחר כך, אחרי שרכשתי את התמונות האלה, אני יכול לשבת על תחנת העבודה ולמדוד בכל נקודה שאני רוצה. אני רוצה לעבור למדוד ב-NPA את הזרימה, מדדתי. אני רוצה לבדוק באורטה, מדדתי. אני רוצה לבדוק על הפולמונרי ויינס, אני יכול לבדוק. כל מה שנכנס לי לנפח הזה ורכשתי את התמונות, אני יכול לבדוק את הזרימות עליו. טישו טרקינג, מפינג, לפני טישו טרקינג. מפינג זו השיטה החדשה, ואתם חייבים להכיר אותה, כי אין כמעט מאמר היום שעוסק ב... שעושים בו טכניקת MRI שאנחנו לא בודקים בו מפינג. בכלל, כל תמונות ה-MRI שלנו מבוססות על העיקרון שאנחנו בודקים את הרלקסציה של הפרוטונים בתוך הסורק, בין אם אנחנו בודקים אותם בציר ה-T1, אוקיי, וכאן אתם יכולים לראות את זה, ציר ה-T1 זה מה קורה לפרוטון שהוא מתקרב כאן לנקודת ה-Z, אוקיי? זה ציר ה-T1, זה הרלקסציה שלו בציר ה-T1 או בציר ה-T2. מה שמעניין אותנו זה זמן הרלקסציה. מחלות שונות פוגעות בזמן הרלקסציה, הן משנות אותו, חלק מעריכות את זמן הרלקסציה, חלק מקצרות אותו. חלק מעריכות זמן רלקסציה או מקצרות זמן רלקסציה של T1, וחלק מעריכות זמן רלקסציה או מקצרות של T2. ככה המחלות עובדות. אם אנחנו נדע את זמני הרלקסציה, אנחנו נוכל להניח באיזה מחלה מדובר. אחד הדרכים שלנו לעשות את זה, לדוגמה, זה להזריק גדוליניום, או לבדוק, יש טכניקות שהן ויזואליות, אנחנו יכולים לנסות להעריך את זמן הרלקסציה. אבל הכי טוב היה אם היינו יכולים לקבל את זה ממש במספר, וזמן זה שניות, ובעצם זמן הרלקסציה שאנחנו בודקים הוא במילי שניות. אז איך אנחנו עושים את זה במפינג? במפינג מה שאנחנו עושים, אנחנו מזהים את הטריטוריה שבה עליה אנחנו רוצים למדוד את זמני הרלקסציה, אנחנו רוכשים הרבה מאוד תמונות, הן בדיוק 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 באותה הטריטוריה, בדיוק באותה הטריטוריה, והן זהות לחלוטין חוץ מאשר במרכיב אחד. ומכיוון שהן קצת שונות אחת מהשנייה באותו מרכיב, אתם רואים שאיכות התמונה היא קצת שונה. אחר כך אנחנו בודקים כל פיקסל בתמונה הזאת ונותנים לו ערך, ואת הערך אנחנו, זה, אנחנו מכניסים לתוך עקומה, וזאת מה שקוראים fitting curve, ומתוך ה-fitting curve האלה, על ידי נוסחאות מאוד מסובכות, אנחנו יכולים לחשב את זמן הרלקסציה של כל פיקסל בתמונה, במילי סקנד. ואם אני אניח עליו את הקרסר, יהיה לי שם מספר 1068, 1100, 1112 וכולי. זה זמן הרלקסציה של הרקמה שנמצאת באותו הפיקסל. עד כאן? יש. זו טכניקה מאוד מסובכת, אבל היא כנראה הטכניקה שתהיה הטכניקה של העשור הבא בהערכה של המיוקרדיום, של רקמת המיוקרדיום, שילוב של הטכניקה הזאת ושל ה-T1 מפינג וה-T2 מפינג ועוד מספר דברים שאני אראה לכם בשקופיות הבאות, יכול לתת לנו יכולת הבחנתית הרבה יותר טובה מהטכניקות המקובלות היום. אם אני רוצה לדמות את זה בעצם לתמונות שאני יוצר, הן לא תמונות אמיתיות. למה אני מראה לכם את התמונות של הפנים האלה? כשהייתי בכנס בפולין, בכנס של האיגוד הקרדיולוגי הפולני, נתתי הרצאה ובין היתר דיברתי על T1 מפינג, וניסיתי להסביר מה זה מפינג, כי זה קונספט שהוא לא כל כך פשוט להבנה. אז הנה, אתם רואים כאן תמונות של שני זוגות, בצד שמאל זה תמונות של שני זוגות שהם של זוג, גבר ואישה, לכאורה, לא לכאורה, הם ישראל, הם לכאורה ישראלים, עוד מעט אני אסביר למה, ובצד ימין זה גבר ואישה פולנים. למה זה לכאורה? כי אין אנשים כאלה, יש תוכנה, למטה אתם רואים, אתם יכולים לקרוא לזה, להיכנס אליה, קוראים לזה face research. אם נגיד הייתי מכניס עכשיו את כל התמונות של הגברים שיושבים כאן באולם הזה, הייתי מקבל איזושהי תמונה ממוצעת של הפנים שלהם, והייתי אומר זה תמונת המתמחה הממוצע בקרדיולוגיה. ואם הייתי עושה את זה לאנשים, אז הייתי מקבל תמונת המתמחה הממוצעת בקרדיולוגיה, כן? אבל אין אנשים כאלה, אותו דבר זה מפינג, אין תמונה, זה מספר, זו מפה שמייצגת משהו, אבל היא לא אמיתית, וצריך להבין את זה. וכמו שאנשים נבדלים, גם לבבות נבדלים, וגם בתוך הרקמה יש לנו הבדלים וכולי, ועל ההבדלים האלה, את ההבדלים האלה אנחנו מודדים, אוקיי?
אם אנחנו יודעים את ה-T1, את ערכי ה-T1 של המיוקרדיום לפני הזרקת הגדוליניום, לזה אנחנו קוראים native T1, ואם אנחנו יודעים אותם אחרי הזרקת הגדוליניום, ואם אנחנו יודעים את ההמטוקריט של החולה ביום הבדיקה, אנחנו גם יכולים לחשב את ה-extra cellular volume, את ה-ECV שלו, שהוא מדד מאוד מאוד חשוב. והנה דוגמאות, יש מחלות שונות שמשפיעות באופן שונה על ה-T1, חלקן מעלות וחלקן מורידות את ה-T1. מבחינת ה-views, המנחים של ה-MRI שבהם אנחנו מסתכלים, אז יש לנו, סטנדרט אקו views, אוקיי, אתם רואים אותם, אבל ההבדל בינינו לבין האקו זה שבאקו זה אינטואיטיבי, איך שאתה מניח את המניפה, זה מה שאתה מקבל. אם אני מניח אותה עוד 10 דקות, יכול להיות שהחתך שאני אקבל הוא לא יכול להיות, בטוח הוא לא יהיה זה זהה ב-100% לחתך שקיבלתי ברכישה הראשונה, ובטח אם אני אבדוק את החולה בעוד מספר חודשים או בעוד מספר שנים. ב-MRI לעומת זאת השיטה היא כזאת שמאפשרת לנו הדירות מאוד גבוהה, ואנחנו תמיד, כמעט תמיד מקבלים בדיוק את אותם התמונות. MRI הוא הגולד סטנדרט להערכה של מורפולוגיה ותפקוד של החדר השמאלי והימני, זה מתוך הגיידליינס של 2016, והסיבה לכך, מכיוון שהוא נותן לנו excellent spatial resolution, acquisition של כל הלב, כולל האפקס ובליינד ספוטס אחרים של האקו, מעט מאוד הנחות, הנחות הנדסיות כשאנחנו עושים את החישובים של הנפחים, הוא קוונטיטטיבי לחלוטין, הוא מאוד reproducible כמו שאמרתי, והאינטר ואינטרה-אובזרבר וריאבילי שלו היא מצוינת. נקודה מאוד מאוד חשובה, שערכי ה-MRI הם לא תמיד זהים לחישובים שמקבלים באקו, זאת בעיה בעיקר כשאנחנו רוצים להתייחס כן לא ICD, כן לא EF35 וכולי, צריך לדעת המספרים האלה. כמו שאמרנו, MRI הוא הגולד סטנדרט, אבל המחקרים נעשו באקו ולכן קשה מאוד להקיש אחד מתוך השני, אז צריך מאוד להיזהר עם העניין הזה. מנחים אופייניים אחרים ל-MRI מאוד חשובים, זה לדוגמה מנחים אקסיאליים, כמו ברדיולוגיה רגילה, שזה מנחים אופטימליים יותר להסתכל על החדר הימני, ותמיד כשאני עושה תמונות, רוכש תמונות להערכה של ARVD, אני מסתכל על המנחים האלה. Inflow, outflow, אתם יודעים, החדר השמאלי, החדר הימני, תסתכלו על היד שלי, חדר שמאל, חדר ימין, החדר הימני חובק את החדר השמאלי, הנה אתם ממש רואים את זה כאן בצורה מאוד מאוד יפה, אתם רואים את האורט היוצאת והחדר הימני חובק את החדר השמאלי, אי אפשר להגיע למנח הזה באקו, זה ברור לכם, וזה מנח מאוד מאוד חשוב בשביל לראות את ה-superior vena cava, המסטם טריקוספידלי, החדר הימני, הפולמוניק ולב, הכל בתמונה אחת. זה מנח שהוא יומיומי אצלנו. מנח קורונלי להסתכלות על המסטמה האורטלי וכולי וכולי, ויש גם מנחים אד הוק, דרך אגב זו נערה שבאקו פוספס ה-VSD שלה, אתם כולם רואים את ה-VSD הזה? כולם רואים? חבר'ה, מתמחה שנה, מתמחה אני אומר, סטודנט שנה שישית, יש כאן חור, תראו, אוקיי, וכשאני מניח כאן, אני חותך את הפליין הזה, אני מקבל את שני החורים האלה, אתם רואים אותם כאן? כאן וכאן, כאן וכאן, וזה כמו בתמונה בנטר, ממש אחד לאחד, ככה זה נראה, הוא לא צייר את זה על החולה הזאת, אבל זה ממש נראה מאוד מאוד דומה. ואני יכול גם בפייס קונטרסט למדוד את הפלואו על החורים האלה, ואם אני יודע את הפלואו על המערכת הימנית, ואת הפלואו על המערכת השמאלית, ואת הפלואו הזה, אני יכול לראות אם השאנט מתחבר לי ויש לי שאנטים נוספים. הבנתם? זה לא כך משנה במקרה הזה, עדיין זה לפטורייט, אבל אתה יכול למדוד אותו. כל הגודיז האלה, אנחנו ניסינו לסכם אותם, כל הגודיז של MRI, אנחנו ניסינו לסכם אותם בקווים מנחים לביצוע MRI של הלב שיצאו ב-2015 על ידי שני האיגודים, הרדיולוגי והקרדיולוגי, ואנחנו חילקנו שם להתוויות, וההתוויה הראשונה שאנחנו מדברים עליה היא קרדיומיופתיה איסקמית. אז קודם כל, זו בדיקה יוצאת מהכלל כמובן להערכה של נפחים וכולי, בכל שקופית אני אחזור על זה, אבל אני לא אגיד את זה עוד פעם, נפחים ותפקוד ומורפולוגיה ומה שאתם רוצים, אקו משודרג, איך שתקראו לזה, אבל זה לא העיקר ב-MRI דרך אגב, העיקר זה ה-tissue characterization שלו. אז למה זה, איך אנחנו משתמשים ב-MRI במחלת לב איסקמית? אז קודם כל,
הגדרה של אוטם אני אדבר עליה, אם אתם מסתכלים מה-Fourth Universal Criteria Definition of Myocardial Infarction שיצאו ב-2018, אתם רואים שב-New Concept זה Use of Cardiovascular Magnetic Resonance to define etiology of myocardial injury. אם יש ספק, אין ספק. לא יכול להיות שהיום יהיה לכם ספק אם חולה שלכם לקה באוטם או לא לקה באוטם ואתם לא תשלחו אותו ל-MRI. 2019, חבר'ה, אתם תהיו מומחים ב-2020. אין מצב כזה. אם יש לכם ספק, צריך לשלוח את החולה, צריך לדעת אם לחולה היה אוטם או לא. בסדר? זה דבר ראשון. הנושא השני זה מינוקה. שוב, זה איזשהו תת קבוצה של מה שאמרתי קודם. אבל יש לנו כמה ממקרי הסטמים יש לנו מינוקה לפי הסטטיסטיקה? פחות, 10-15%, תלוי בדפינישן וכולי, אבל 10-15%. יש דרך לדעת, אוקיי? ואם אנחנו מסתכלים, אז לדוגמה בעבודה הזאת, כשלקחו חולי מינוקה, רק 20% מהם היו MI, 33% היו מיוקרדיטיס, ו-46% לא היה להם לא תמונה של מיוקרדיטיס ולא תמונה של מיוקרדיאל אינפרקשן. חשוב לדעת את הדברים האלה. אני רק רוצה לשים את זה בקונטקסט. תארו לכם שיש לכם גבר בן, אני יודע מה, 40, 35, 40, שמגיע בתמונה של סטמי, מצנתרים אותו נורמל קורונריז, ופעם יש להניח, והוא קצת מעשן, קצת היפרטנסיבי, ואבא שלו בגיל 67 היה לו אוטם. פעם, כשאני הייתי מתמחה, עם איזה כותרת הוא היה יוצא? אמאי. תראו לכם מה זה עושה מבחינת ביטוח החיים שלו, עבודה, התפיסה האישית שלו, תרופות, חיי המין שלו, זה עולם אחר, אתם נותנים למישהו כותרת של MI, יש לו 50% סיכוי להיכנס לסורק ולא יהיה לו שום דבר, ילך הביתה, לא יודע מה היה לו, אבל אנחנו יודעים שהפרוגנוזה שלהם לא רעה בכלל, של האנשים האלה. זה הבדל עצום, אי אפשר להשאיר את זה היום באוויר, אתם לא יכולים להוציא ככה אנשים עם כותרת כללית או suspected, נגמר ה-suspected, אוקיי? תזכרו את זה. מה לגבי chronic coronary syndromes, חולים עם chronic chest pain, כאב בחזה וזה. אז אנחנו יודעים שבדיקת MRI היא כלי יוצא מהכלל, perfusion MRI או stress MRI הוא כלי יוצא מהכלל להערכה של מחלת לב איסכמית, הערכה פונקציונלית, כן, של מחלת לב איסכמית, כמו שאנחנו עושים stress echo אפשר לעשות stress MRI, כמו שאנחנו עושים perfusion imaging בנוקלר, אנחנו יכולים גם לעשות perfusion MRI, המחקר הקלאסי זה ה-CE mark, שהוא מחקר מצוין שיצא ב-2012, ואם אתם מסתכלים על הגיידליינס החדשים שיצאו ב-2019, אתם יכולים לראות שלMRI יש negative positive predictive value טוב מאוד, אם אתם יכולים לראות אותו כאן בשורה הזאת, והתכונות הדיאגנוסטיות של ה-MRI מתורגמות בגיידליינס לקלאס 1, זאת אומרת, אם אתם הולכים לפי הדיימונד פורסטר החדשה, צריך לזכור שצריך ללכת לפי הטבלה החדשה, חולים עם שהם לצורך העניין מתאימים למיפויי לב, גם מתאימים לפרפיוז'ן MRI, חולים ש... כל החולים שמתאים, זה אותו דבר מבחינתנו, אוקיי? פרפיוז'ן MRI הוא כלי מצוין. בארץ לא עושים פרפיוז'ן MRI, למה לא עושים? Reimbursement. אף אחד לא, עוד לא משלם על זה, אבל אם היו עושים, אין לי ספק ש... אם היו משלמים על זה, אם הקופות היו משלמות, אין לי ספק שאנחנו היינו עושים. תזכרו שזה כלי יוצא מהכלל להערכה של מחלת לב איסכמית. מה מבחינת viability? אז אנחנו יודעים שיש קשר בין ההיקף של הטרנסמיורליטי לבין היכולת של הסגמנט לשחזר את ההתכווצות שלו, אם אנחנו עושים לו רווסקולריזציה. אם יש לנו מעט טרנסמיורליטי ואנחנו נעשה רווסקולריזציה, הסיכוי, הנה כמו כאן, נגיד רק רבע מהמיוקרדיום מעורב, הסיכוי הוא כמעט של 75%, 70%, שאחרי שנעשה רווסקולריזציה של הטריטוריה, לטריטוריה הזאת, הסגמנט יתחיל להתכווץ. אם יש לנו הרבה מאוד טרנסמיורליטי, כמו במקרה הזה, אתם רואים? תסתכלו, תרימו את הראשים, יש לכם את המצגת. אז הסיכוי הוא שואף לאפס. זה הקונספט של viability
ב-MRI. זה קונספט מאוד מאוד חשוב, הוא פורסם כבר בניו אנגלנד ב-2000 על ידי ריימונד קים, עוד פעם מאמר שהוא לנדמרק. האם הוא מתורגם לכלים קליניים, באופן קליני? מי מעניין? לא. למה לא? מה? לא, האם הוא מתורגם מבחינה מחקרית, שבטחו את הקליניקל יילד שלו? אז התשובה היא, אני לא יודע. מי שרוצה להגיד לי סטיץ' טרייל, כמה חולים בסטיץ' טרייל היו קרדיאק MRI? אפס. נכון, סטיץ' זה אקו ומיפוי. אז אנחנו לא יודעים. יש מחקר אחד בג'ק שבדק את העניין הזה והראה שיש לזה כן יילד, אבל אני לא אכנס לזה, זה עדיין נושא שהוא דיבייטבל. כאן אנחנו רואים סגמנט עם טרנס-מיורליטי קלה מאוד, כלומר זה סגמנט שהוא וייבל, וכאן אנחנו רואים סגמנט שתביאו אונייה של דם ומה שאתם רוצים, לא יעזור שום דבר, זה פיברוזיס. פיברוזיס אף פעם לא התכווץ, אוקיי? אבל זה לא רק ה-viability, זה גם כמה מיוקרדיום מעורב וכולי. יש לנו כמה וכמה עבודות על זה שמראות שאם אנחנו יודעים כמה מיוקרדיום מעורב באוטם, זה משפיע לנו כמובן על הפרוגנוזה של החולים. אני אדלג על זה, אבל יש לכם את השקופיות האלה ואתם יכולים לראות שהערך המידע הזה הוא חשוב כמעט כמו לדעת מה ה-ejection fraction, לא כמעט כמו לדעת מה ה-ejection fraction של החולה והנפחים שלו וכולי. אתם יכולים לראות כאן השוואה בין הקבוצות השונות, ואתם יכולים לראות שהמידע לכשעצמו, כשיש לנו יותר מ5% של מיוקרדיום שמעורב בצלקת, אז הפרוגנוזה היא רעה מאוד. דבר נוסף זה ההטרוג'נייטי של הרקמה הזאת. ככל שהרקמה הזאת היא יותר הטרוגנית, מה הסיכוי להפרעות קצב מסכנות חיים ולמורטליטי? גבוה יותר. זה ברור, כי חשמל אוהב רקמות הטרוגניות בשביל ליצור מעגלי ריאנטרי. כן, זה איזושהי צורה מאוד מכניסטית לראות את הדברים, אבל זה נמצא... אוקיי, אז זה לגבי מחלת לב איסקמית. אני אסכם. מחלת לב איסקמית, קודם כל MRI הוא כלי מצוין כשרוצים לעשות הבחנה של אוטם ולא ברור לנו אם כן היה אוטם. MRI הוא כלי חשוב מאוד בהבחנה של מינוקה, ואם אתם נכנסים ל-force definition אתם תראו את זה מוזכר בצורה מאוד מאוד ברורה. MRI הוא כלי מצוין לבדיקה של, להערכה של חולים עם stable chest pain, לוחסן CCS, לא משנה ה-definition, השם שאנחנו ניתן לזה, בין אם אנחנו עושים perfusion MRI או שאנחנו עושים stress MRI, כשהעדפה שלי דרך אגב היא perfusion MRI. ו-MRI הוא כלי טוב, הוא כלי שיכול לנבא את ה-viability של סגמנטים מסוימים, אבל עדיין לא ברור לנו מה המשמעות הקלינית של זה, וצריך, עם העניין הזה צריך להיזהר. מה לגבי קרדיומיופתיה לא איסקמית? וכאן יש לנו קבוצה ענקית של מחלות, אז אני אתחיל קודם כל לדבר על מיוקרדיטיס. אז שוב, מבחינת הנפחים והתפקוד וכולי, כמובן ש-MRI הוא כלי מצוין. MRI גם יכול לתת לנו הערכה של בצקת והיפרמיה, והערכה של late gadolinium enhancement שכל כך אופייניים למיוקרדיטיס. האזכור של MRI במיוקרדיטיס הוא כמעט בכל guidelines ו-position paper ו-appropriateness criteria אפשריים, ואתם יכולים לראות את זה במצגת. אני רק אצטט לכם מה-position paper שיצא של ה-European. אז קודם כל, CMR imaging can be useful in making the diagnosis of myocarditis and for monitoring disease progression. It is reasonable to first perform CMR in clinically stable patient prior to endomyocardial biopsy. Medical centers that cannot safely perform CMR should refer patients with clinically suspected myocarditis to tertiary referral unit experienced in MRI. אוקיי? Okay. עכשיו, אני יודע שאנחנו עושים לא מעט MRI בשערי צדק, אנחנו לא תמיד עושים אותם באשפוז, אבל אנחנו תמיד משחררים את החולים עם המלצה ברורה לביצוע MRI, מה שקוראים in due time, בזמן הקרוב, בשביל לעשות את ההבחנה של כן או לא מיוקרדיטיס. אוקיי?
אין לי זמן, אמרתי, אני מתנצל, אני אענה בסוף, תרשמו שאלות, אני אענה. הממצאים של ה... אז לצורך העניין, שבועיים שלושה בסדר. CMR findings שהם צריכים להיות מבוססים על Lake Louise criteria, ויש לנו שני Lake Louise criteria, אני אזכיר אותם, האחד כבר מאוד מאוד ישן מ-2008 והשני הוא ממש חדש והוא ממש ממש בול הבחינה, ו-CMR does not replace endomyocardial biopsy בחולים שהם במצב מסכן חיים. אוקיי, זה מה שצריך לדעת בגדול על MRI במיוקרדיטיס. Lake Louise criteria צריכים שיהיה שניים מתוך שלושה, או להדגים בצקת, או להדגים היפרמיה, או להדגים delayed enhancement. אם אנחנו מדגימים שניים מהשלושה, אנחנו מקבלים את ה-Lake Louise criteria הבסיסיים. הנה אתם רואים שאיך אנחנו מדגימים בצקת, אנחנו מחשבים T2 ratio, אנחנו מחשבים את היחס של המיוקרדיום המעורב מול שריר שלד, כמו לדוגמה כאן וכאן. ולדוגמה, אם היחס הזה, אתם רואים את האנימציה המופלאה, אם היחס הזה הוא גדול מ-2, אז אנחנו אומרים שזה חיובי, אז במקרה הזה יש בצקת או אין בצקת? יש בצקת, נכון. אנחנו יכולים לחשב היפרמיה, כמו שהראיתי קודם בתמונות של Early Gadolinium Enhancement Ratio, אנחנו עושים את זה היום בצורה, יש פורמולה, יש נוסחה שעושה את זה, אבל התוכנה עושה לי את זה היום. דרך אגב, זה עוד לא היפרמיה, זה תמונות, זה דרך... להדגים בצקת על ידי התוכנה. אנחנו יכולים לעשות על ידי הפורמולה הזאת, היא מופיעה לכם גם כן בשקופיות, אנחנו יכולים לעשות הערכה של המיוקרדיום לפני ומיד אחרי הזרקה של גדולינום ולחשב את ההיפרמיה, ואם היחס הוא מעל 4 אז זה חיובי, וכאן אתם רואים את זה בעזרת התוכנה, אתם רואים את זה כאן, כאן זה יחס שהוא 3, הוא לא 4, אז זה לא חיובי. היום אנחנו עושים את הכל בעזרת התוכנות, ואנחנו כמובן יכולים, וצריכים לעשות ההדרה מאוחרת, והנה דוגמה לאיסקמיק פאטרן, איזה אוטם זה? סליחה, איזה אוטם? נו? קדמי, LAD, אוקיי, אתם רואים כאן, עוד קיר קדמי, אפקס, מחיצה, lateral wall, רואים את זה ברור, אוטם קדמי, וכאן לעומת זאת זה תבניות של מיוקרדיטיס, רואים טוב, רואים כאן את השמיצ'י כזה, רואים כאן את הדבר הזה, אוקיי, את הוויג' הזה, רואים כאן, זה סינגל פוקוס וכאן זה דיפיוז דיסטריביושן, אתם רואים כאן את הלבן, הקרואסון הזה, אוקיי, עוד אחד וכולי וכולי. ב-2018, דצמבר 2018, כן, אני חושב, בג'ק יצא אפדייט של הגיידליינס של לייק לואיז, אני מראה לכם מכאן שקופית מעניינת מאוד שמראה את ה-area under the curve של הטכניקות השונות ב-MRI, כל העיגולים האלה זה area under the curve של הטכניקות השונות והקומבינציות השונות, מה קורה אם אנחנו לוקחים לייק גדולינים אנהנסמנט וטימן מפינג, אתם רואים שהמחקרים מראים שה-area under the curve של הטכניקה הזאת הוא נע בין 80% ל-100%, אוקיי, T2 מפינג ו-T1 מפינג, מחקר אחד עשה את זה, T2 mapping ו-LG, שני מחקרים, אחד הראה תוצאות מצוינות, אחד קצת פחות. אתם יכולים לקבל איזשהו רושם של הטכניקות השונות שאנחנו עושים ב-MRI והיכולת הדיאגנוסטית שלהם. בכל אופן, ההגדרה היום, וזה מה שחשוב, זה מתוך ה-Central Illustration שלהם, זה שצריך להדגים אדימה, ואפשר לעשות את זה או בטכניקה הרגילה של Steer Images, הטכניקה ההיסטורית, הלבן, התמונות, הקריאה הלבנה שאני הראיתי לכם קודם בתמונות, או על ידי T2 Mapping, אוקיי? וצריך להדגים Non-Ischemic Myocardial Injury, ואת זה אפשר להדגים על ידי Abnormal T1 Mapping, Extracellular, חישוב של Extracellular Volume, שזה החדש, או ה-Late Gadolinium ההיסטורי. בסדר? ויש לנו גם supportive criteria שזה pericarditis וsystolic LV dysfunction. אלה הכלים שאנחנו משתמשים בהם היום. אנחנו עושים את זה. אני חושב שבחלק גדול מהמרכזים שעושים MRI משתמשים היום בכלים האלה. יש כאן אנשים שרואים את זה, רואים את התשובות האלה, קיבלו תשובה של MRI שמתייחסת ל-T1 ו-T2? אוקיי, אז תהיו ערים לעניין הזה. מה המשמעות של ההדרה מאוחרת במיוקרדיטיס?
אז יש עבודה פשוט יוצאת מהכלל, רק גרמנים יכולים לעשות עבודה כזאת. לקחו 200 חולים עם אקיוט מיוקרדיטיס, איך יודעים שהיה להם אקיוט מיוקרדיטיס? ביופסיה. איזה ביופסיה? left ventricle. אוקיי? אמרתי, רק גרמנים. left ventricle, 200 חולים, left ventricle myocardial biopsy. כל הביופסיות נשלחו כמובן להיסטופתולוגיה, וירולוגיה, whatever, מה שאתם רוצים, יש להם שם את כל הפאנל. ומה שהם, וכמובן כל החולים האלה עושים MRI. ומה שאתם רואים כאן, שחולים בלי ההדרה מאוחרת, יכול להיות MRI לב בחולי מיוקרדיטיס, כי כאן אנחנו יודעים שלכולם היה מיוקרדיטיס, ביופסי פרובן. יש כאלה שאין להם ההדרה מאוחרת, ואלה שאין להם ההדרה מאוחרת, הפרוגנוזה שלהם יוצאת מהכלל. אלה שיש להם ההדרה מאוחרת, tough luck. אתם רואים? ל-all cause mortality, ל-cardiac death, ל-sudden cardiac death. מה? הדרה מאוחרת זה נקרוזיס בעיקרון, אחר כך זה יהפוך להיות פיברוזיס, בקונטקסט הזה זה נקרוזיס. והממצא הזה הוא regardless, תקשיבו טוב, regardless לנפחים ולתפקוד. כלומר, אם יש חולה שיש לו חדר לא מורחב, תפקוד שמור, אבל ההדרה מאוחרת, הפרוגנוזה שלו היא טובה או רעה? רעה. והפוך. אוקיי? שימו לב. ויש כאן דוגמאות, אחר כך תעברו על זה, אתם מוזמנים לקרוא את המאמר, מאמר יוצא מהכלל. מה לגבי כמות ההדרה המאוחרת? אז כמות ההדרה המאוחרת משפיעה, וזה מאמרים אחרונים, משפיעה על הפרוגנוזה. ככל שיש לנו יותר, הפרוגנוזה פחות טובה. גם מיקום ההדרה המאוחרת משפיע על הפרוגנוזה, ואנטרוספטל פחות טוב מפוסטרולטרל. אוקיי? הממצאים האלה הם חשובים, ולמה הם חשובים? אני דווקא רוצה להתייחס להם בכיוון, קודם כל תשאלו אותי, אז מה, אם עשינו MRI לבחור עם מיוקרדיטיס ויש לו הרבה הדרה מאוחרת אנטרוספטלית, נשים לו ICD? נכון, לא. בינתיים לא. אנחנו לא יודעים מספיק. אבל בכיוון ההפוך אני חושב, יש נער צעיר שהגיע בתמונה של מיוקרדיטיס, הוא ספורטאי. הוא רוצה להמשיך את החיים שלו. מה אנחנו אומרים לו? שירית, מה אנחנו אומרים לו? אם יש לנו נער צעיר שהוא ספורטאי ורוצה, יש לו מיוקרדיטיס ורוצה להמשיך את החיים שלו. בעיה? שישה חודשים ואחר כך התלבטויות ועניינים זה. אבל תארו לכם שעשינו לו MRI, ואין לו ב-MRI צלקת. נתנו לו קלירנס. כולנו הרבה יותר שקטים. אוקיי? אז בכיוון ההפוך הנושא הזה הוא חשוב. DCM, אותו דבר. MRI נותן לנו הערכה מצוינת של נפחים ותפקוד, אבל MRI זה לא אקו משודרג, זה לא מה שמעניין אותם. מה שמעניין אותנו זה מאפייני הרקמה. ותשימו לב, חולים עם DCM אנחנו יכולים לחלק מבחינת ה-MRI ומאפייני הרקמה לשתי קבוצות. אתם לא מעריכים את זה, אבל זו תמונה מדהימה. אנחנו יודעים שיש לנו חולים, עם DCM שיש להם mid-myocardial delayed enhancement, אתם רואים את הפס הזה? כאן זה sub-endocardium, זה כאן זה sub-epicardium, וכאן באמצע יש פס. mid-myocardial delayed enhancement, וחולים שאין להם את זה. שניהם החדר מורחב, שניהם התפקוד ירוד. לאלה יש, לאלה אין. רואים את ההבדל? שימו לב כמה שה-MRI זה דבר, אתם רואים את הממצא הזה גם, זה אותו חולה. שמת כמובן, רואים את הממצא הזה? זה ממש אחד לאחד וזה ההיסטופתולוגיה, לזה יש, לזה אין. חולים שיש להם mid-myocardial delayed enhancement, הפרוגנוזה שלהם הרבה פחות טובה. עבודה, זאת היא עבודה של הסמולי, אתם רואים כאן עבודה של גולטי מ-2013, התמונות של ההיסטופתולוגיה לקוחות מהעבודה הזאת. כשאין פיברוזיס, יש פיברוזיס, כן, מיד מיוקרדיאל, אין מיד מיוקרדיאל, אז זה all cause mortality, זה cardiovascular mortality, זה sudden cardiac death, זה heart failure, איך שאתה לא מסתכל על זה, across the board, יש ההדרה מאוחרת, זה לא טוב.
אתה שם את זה במודל, אתה רואה את אותו דבר, למעט דבר אחד, זה ה-cardiac resynchronization therapy, זה לא ניבא הצלחה שלו, או כישלון שלו. Pooled analysis של כמה עבודות מראות את אותו דבר. Pooled analysis, הכוונה שלקחו את המידע מכמה וכמה עבודות שבדקו את העניין הזה, ואתם רואים כאן את הסיכום של ה-pooled analysis, ואנחנו רואים שכשיש פיברוזיס, הפרוגנוזה של ל-heart failure, ל-composite endpoint, ל-mortality, היא תמיד פחות טובה. והממצא החשוב בעבודות האחרונות, שגם זה כנראה regardless לנפח ולתפקוד. כלומר, אם יש חולה עם DCM, והחדר שלו הוא borderline, או קצת מורחב, והתפקוד שלו הוא גבולי, ככה, הנה, אתם רואים את זה כאן, עדיין, אם יהיה לו האדרה מאוחרת, הפרוגנוזה שלו across the board פחות טובה מאשר אם אין לו האדרה מאוחרת. גם כשאנחנו עושים T1 mapping לחולים האלה, ערכי T1 גבוהים יהיו מדד פרוגנוסטי רע. גם בחולים האלה עם DCM, וזו הטכנולוגיה החדשה כבר שנכנסת. אוקיי, סיכום של DCM. הדבר הכי חשוב שאתם צריכים לדעת ב-MRI זה שאם רואים mid-myocardial delayed enhancement, לחולים יש פרוגנוזה רעה, וזה regardless למורפולוגיה ולתפקוד של החדר שלהם. ואם אתם גם מחשבים את ה-T1 mapping שלהם, אם הערכים שלהם הם גבוהים, הפרוגנוזה שלהם תהיה פחות טובה. Hypertrophic cardiomyopathy, כמה מילים מתוך הגיידליינס, יש ל-MRI יתרון גדול מאוד על פני האקו, בעיקר מכיוון שהוא רואה בליינד ספוטס של האקו, ובעיקר מכיוון שהוא עושה גם את ההדרה המאוחרת. אז בליינד ספוט אחד של האקו זה האפקס, נכון? אתם רואים כאן בדיקת אקו, כאן אתם לא רואים שום דבר, וכאן אתם רואים אפיקל אנוריזם, וכאן אתם רואים דוגמה ל-MRI שמראה לנו מה זה הדבר הזה, קריש. קריש בתוך הזה, וכאן אתם רואים את ההדרה המאוחרת סביב האפקס הזה, אפקס זה בליינד ספוט של האקו, צריך לזכור את זה. הדבר השני זה הנושא של ההדרה המאוחרת בחולים עם הוקם, וצריך לזכור את המספר של 15%. מעל 15% ה-estimated event rate, כן, זה ה-15, אתם רואים את זה כאן, estimated event rate במשך 5 שנים הוא 6.3. לפי הקלקולטור, מעל 5%, מעל 6, כשאנחנו ב-6%, מה צריך לעשות? להשתלה. למה זה, המספר הזה חשוב? כי זה regardless לגורמי הסיכון שאנחנו מכניסים בקלקולטור. אין לך אף גורם סיכון בקלקולטור, אבל יש 15% delayed enhancement, החולה בסיכון. גם בגיידליינס זה מוזכר ככלי לעזר בחולים שיש ספק. אם יש לך חולה גבולי, מומלץ לעשות לו MRI, ואם ה-MRI מראה האדרה מאוחרת, זה צריך להטות את הכף לטובת ICD. אוקיי? שוב, pooled analysis, אתם יכולים לראות את הממצאים האלה. אמילואידוזיס. אמילואידוזיס, יש לנו הרבה מאוד צורות של אמילואידוזיס מבחינת המורפולוגיה, חלק הם נראות כמו חלק הם יכולות להיות symmetrical hypertrophy, 59%, חלק יכולות להיראות כמו DCM, חלק יכולות להיות asymmetrical hypertrophy, חלק יכולות להיות, הלב נראה תקין לחלוטין. ה-MRI מראה לנו קודם כל, יכול לעשות לנו על ידי tissue tracking, יכול לעשות לנו הדמיה את ה-cherry on spot המפורסם שאנחנו יכולים לראות עם ה-sparing של האפקס באמילואידוזיס. אתם יודעים שהאפקס הוא האחרון שנפגע באמילואידוזיס, ולכן אנחנו רואים sparing של ה-longitudinal strain של האפקס, אנחנו יכולים לעשות זה ב-MRI. דבר שני, MRI יכול להראות לנו בהדרה מאוחרת תמונה שהיא אופיינית לאמילואידוזיס. השאלה היא מהי תמונה אופיינית לאמילואידוזיס, ואתם יכולים לראות שזה all over the place. זה יכול להיות החל מהתמונה הקלאסית, הסאב-אנדוקרדיאל delayed enhancement, global sub-endocardial, זה יכול להיות global delayed enhancement, זה יכול להיות סתם פאצ'י, זה יכול להיות תמונה דומה לסרקואידוזיס, זה יכול להיות סתם מה שהטכנאי שלי בארצות הברית היה קורא ל-crappy images, תמונות שאני לא מצליח, אני לא מצליח להוציא תמונה טובה, זה מאוד אופייני לאמילואידוזיס, זה לב רגיל, אוקיי?
כל אחד מאלה. נכון שזה הפתוגנומוני, אבל זה יכול להיות all over the place. וכאן תראו דוגמה יפהפייה שוב ליכולות ההיסטופתולוגיות של MRI. לב עם גלובל, עם מעורבות, גלובל involvement של אמילואידוזיס, איפה שאנחנו לוקחים ביופסיה, אנחנו רואים את האמילואידוזיס. כאן זה לב שרק חלק ממנו מעורב, בטריטוריות שהן חולות, אנחנו רואים את האמילואידוזיס, בטריטוריות שהן בריאות, אין אמילואידוזיס. תראו כמה שזה מדייק הבדיקה הזאת. מבחינת T1 mapping, אמילואידוזיס נקשר בערכי T1 גבוהים במיוחד, וזה אחד הדרכים שאנחנו משתמשים היום, ב-native T1, בלי הזרקה של חומר, חלק מהחולים עם אמילואידוזיס אנחנו נמנעים מלהזריק חומר, וכמובן שיש לזה מדד פרוגנוסטי. טוב, אנחנו נרוץ הלאה. סרקואידוזיס, אני אדלג על זה ככה ממש במהירות. היכולות הקליניות שלנו לזהות סרקואידוזיס ולעשות הערכה פרוגנוסטית הן לא טובות מאוד. אנחנו יודעים את זה מהרג'יסטרי של משרד הבריאות היפני. כשאנחנו מכניסים את ה-MRI אנחנו משפרים את היכולות שלנו בצורה הרבה יותר טובה. ושוב, ההדרה מאוחרת ב-MRI מדד פרוגנוסטי רב לעומת היעדר ההדרה מאוחרת. זה גם הבחנתי, אבל זה. האקספרט, זה משהו שאני רוצה להגיע אליו, צריך להכיר את זה, את הנייר עמדה של הערה של האלקטרופיזיולוגים, ובחולים שיש להם EF בין 35 ל-49, אם אנחנו עושים להם MRI ואנחנו מוצאים שיש להם האדרה מאוחרת, אז אנחנו מעלים את מחזקים את האינדיקציה שלהם ל-ICD, לעומת כאלה שאין להם האדרה מאוחרת. זה משהו שצריך להכיר אותו, 35 עד 49, מעל 49, כלומר מ-50 ועלה זה נון אישו, מתחת ברור שצריך, בין לבין ה-MRI הוא כלי מצוין. ARVC זה ה-MRI צריך, MRI הוא כלי מצוין בעיקר ברמה של התפקוד וההדמיה של הדיסקינזיה והאקינזיה של החדר הימני, שזה התנאי הבסיסי, תקראו את ההגדרות, כדי להגיד ARVC צריך שתהיה דיסקינזיה או אקינזיה של הדופן החופשית מעל המודרטור בנד, אוקיי? אם אין את זה, לא משנה אם הנפחים של החדר גדולים, לא משנה אם התפקוד של החדר הימני ירוד, זה לא מקיים את ההבחנה של ARVD, ו-MRI עושה את זה בצורה מצוינת. תקצו בו, אני לא אכנס לזה. והדבר האחרון שאני באמת רוצה להסב את תשומת לבכם אליו, ובזה אנחנו נסיים, זה הנושא של הערכה של mitral regurgitation. פירס יודע שכשאצלנו במחלקה מדברים מעבר ל-10 דקות אם זה moderate MR, severe MR, mild to severe, לא יודע, אני מאבד את זה, כי אפשר לקחת את החולה ל-MRI ותוך 10 דקות לעשות לו בדיקה שתגיד לנו מה הרגורגיטן ווליום והרגורגיטן פרקשן שלו ולדעת מה הסביריטי של ה-MR שלו. ואיך אנחנו עושים את זה? אנחנו מחשבים את ה-ejection fraction, אנחנו מחשבים את התפקוד שלו מה-end-diastolic, עושים לו סינר רגיל, מוצאים את ה-EDV שלו, מוצאים את ה-ESV שלו, מוצאים את ה-stroke volume שלו, ואחר כך אנחנו עושים לו flow על ה... כן? אנחנו עושים לו flow... סליחה. אנחנו עושים לו flow על ה-sending aorta. אם... אין לו דלף, אם אין לו MR, הסטרוק ווליום שלו יהיה שווה לפורוורד פלואו שלו, נכון? אבל אם יש לו MR, לאן חלק מהדם ילך? הוא ילך אחורה לעלייה, והדלטה, כן, בין הסטרוק ווליום לפורוורד פלואו, זה הרגורגיטנט ווליום שלו. ואנחנו יודעים היום שזה אחד המדדים החשובים ביותר להערכה של הצלחה ניתוחית. זה מדד פרוגנוסטי הרבה יותר חשוב מהאקו. שתי עבודות, ג'ק וסירקוליישן, הן מצוינות כאן. אוקיי? שתי עבודות. העבודה הזאת בג'ק ב-2015, עבודה של אורצקי, סט אורצקי, והעבודה הזאת בסירקוליישן. הרגורגיטן ווליום שמחושב ב-MRI הוא מדד פרוגנוסטי הרבה יותר טוב מאשר הוויז'ואל אססמנט של המייל טו סיביר שאנחנו מקבלים באקו. אוקיי? צריך לזכור את זה.
זה מה שהיה לי להגיד על MRI, תודה רבה.